ושם אני אראה כל מיני דברים שקורים חבר שלי שבו לומד במאה ואני גם על האייפד אז לא על האייפד אז לא אוקיי, בואו בעריכה, אל תגידו שאני טיפר, אני לא טיפר, תרשום לשם, אני רוצה שתקולים ואין לי אינטרנט, אוקיי, תסתכלו. אוקיי, בואו תראו, די, צילמנו בתחת, ותראו ממש ממש אחלה, יש לנו כאן בניין גדול, ועוד אחד, אוקיי, יש כאן גם כל מיני חנויות, אבל זה לא ממש אחר, יש לנו כאן בניין גדול, אם אתם כאילו, אם אתם באתם יותר איזה, אוקיי, יש כאן גם כל מיני חנויות, או משהו כזה, שאני אחפור שם כל מיני, בינתיים אני לא חושב, כן, יש גם בריכה ספייסר או משהו כזה, שאני אחפור שם כל מיני, בינתיים אני לא חושב, לא, כאילו, אנחנו קצת, כן, יש גם, אתם יודעים, דברים פה, אז לא, כאילו, אנחנו קצת, אתם יודעים, דברים פה, רגע, אני מכיר, אני מחבר שלנו. וואלה, דרך אגב, שוב על תרבו על השם תכנאי פה במשהו כזה שאני מבין. רגע, אני מכיר, אני מחבר שלנו. וואלה, דרך אגב, שוב על תרבו על השם תכנאי פה במשהו כזה שאני מבין. מה קורה? אין כאן תכנאי? הנה, זה הסכים שלי. וואלה, כי החבר שלי יש חוק מפורשת, כאילו, ממש מפורשת, אני נמצאת את זה, אולי מתי שאין אני יכולה לעשות, בטח זה העיר, יש כאן לבניין, יש כאן בחנות, הם משתמשים בה, ממש מפורשת, ונראה לי זהו, אולי מתי שאין אני יכולה לעשות, בטח זה העיר, שם, אבל כולם גרים שם, אבל לא משתמשים באמת בדירות, הם סתם כאילו, נראה לי זהו, אבל תראו, הוא ממש יפה. הוא ממש יפה. אם אתם תרצו שאני אראה על העיר או משהו כזה, אני בזאת כל תגידי. ואני מעלת אותו, הוא ממש יפה. אבל אני לא עכשיו יחנוק אתכם ויהיה על העיר או משהו כזה, אני בזאת כל תגידי. ואני מעלת אותו, הוא נגדולת. אבל אני לא עכשיו... לא, יחנוק אתכם ויהיה אומר לב או משהו כזה. הנה, זה היה בתחת כל הבתים, אף אחד לא משתמש בזה. אבל הבא, תודו שהנה, זה הקומה האחרונה של חבר שלי שדווקא כן משתמש בזה. והוא חסר לי שאנשים אבל הבא, תודו שהנה, זה הקומה האחרונה של חבר שלי שדווקא כן משתמש בזה. וכן, ביי.